שלום לכולם, זה מייקי אמתי עם עוד מדריך מיוחד מאוד וחשוב מאוד על פימו. את האמת לאמיתה, זה הצילום אולי החמישי שלי לעשות את המדריך הזה. מכל מיני סיבות, והאחרון שעכשיו סיימתי, לקחתי איזה שעה, לא צילמתי, מסתבר. לא יודעת לאן זה נעלם. אוי, אנג'ל פה עושה לי דברים. איזה מבאס, כי זה יצא ממש מושלם. אני מקווה שגם זה יהיה מושלם. אבל לעשות את זה פעם רביעית, זה לא פשוט. טוב, קודם כל, כמו שאתם רואים ככה, פה, יש לנו פה איזה עיצוב מיוחד, שזה נקרא חותמות, אוקיי? זה וידאו שקשור לחותמות, איך, כמה, למה, צורות, מה זה אומר, מה אפשר לעשות עם זה, הכל אני אסביר. זה כלי מאוד מאוד חשוב לעולם הפימו. אם אנחנו רוצים לעשות דברים ככה, לא יודעת לקרוא לזה אלגנטים, או פנסים, או מראה עתיק, או משהו פחות, אני קוראת לזה במרכאות ילדותי. לא שילדותי זה משהו רע. אבל אם אני אעשה דמות חמודה של ארנב, זה משהו יותר חמוד ילדותי כזה, אוקיי? אם אני אעשה משהו כזה מראה עתיק, או הבנתם למה התכוונתי. שאני יודעת שעוד לא עשיתי דמויות ועוד לא עשיתי דברים עם אוכל, ולא יצא לי הרבה לעשות וידאוים על גומיות לאחרונה. עשיתי את Angry Birds תלת מימד, כי אני עושה את רוב הוידאוים לאתר, ואני עובדת שעות נוספות, באמת באמת קשה, בשביל שהאתר יהיה מוכן כמה שיותר מהר. אז טיפ טיפה יש עיכובים, אני מקווה שאתם נעזרים בסבלנות, אבל בינתיים אני גם מדי פעם שמה, זה לא שאני לא שמה ולפני שאני ממשיכה, אני עושה ימי הולדת וסדנאות ואירועים בבית וכולי וכולי, אז ויש לנו דף פייסבוק, אז את כל הפרטים האלה ומלא סרטונים, מי שרוצה להיכנס לקודמים, להסתכל, להכיר יותר את הערוץ אם אתם חדשים. אני תמיד צריכה להגיד את המשפטים האלה. משתדלת. אוקיי, עכשיו בעצם חתימות, כמו שאתם רואים, יש פה כמה דברים שהכנתי שהם כבר חתימות, אבל זה לא סתם חתימות ומרובעים. בואו נגדיל את התמונה ונראה מה מסתתר לנו. ייי! יש לי את היי הזה, נכון? הוא מוזר, אבל לא יודעת למה יש לי אותו. בעצם זה משהו שרציתי להכין כבר הרבה זמן, ולעשות את זה יותר לחג, קצת התעכב לי. יש רעש בחוץ, כי כנראה הגננים הגיעו לגינה, לסדר את הגינה. אז זה בעצם נקרא מין עיצוב, שנקרא חותמות, זה הראשון שלי, אני די גאה בו. הוא לא מושלם, אבל אני חושבת שהוא כן מושלם, למרות שהוא לא מושלם. יש פה גם איזה פרח, שאפשר גם להוסיף דברים, אלמנטים תלת ממדיים, לא כל אחד באותו גובה. יש, עם העולם החותמות אפשר לעשות המון המון דברים. עכשיו יש, איך עושים חותמות? מה עושים עם חותמות וכולי. וואי, הרעש הזה ממש מפריע לי, של של הגינה. רק שנייה. אני בטוחה שגם לכם זה לא נעים. עכשיו זה לא, הוא רק התחיל. אופסה. כן? לא, אין לי איך לברוח מהרעש הזה. אופסה, נפל לי משהו. אני מקווה שזה לא נוראי, או שאני פשוט אמשיך את הוידאו הזה בפעם האלף אחר כך. אני אמשיך קצת לדבר, אני מקווה שזה לא נורא בחוץ. איפה היינו? אוקיי. מה שחשוב, מה שכן, יש המון מגוון חותמות. אתם יכולים להכין חותמות לבד, וזה מה שאני רוצה להראות לכם. איך דברים מהבית וחפצים הופכים להיות בעצם חותמות מאוד מאוד יפות ואלגנטיות. יש לקנות חותמות, ואין מה לעשות, שקונים את החותמות, יש המון פעמים עיצובים מדהימים שקשה להשיג. למשל, יש חותמת אחת שאני כן רוצה, זה משהו מאוד קשה להשיג, זה כאילו כתב עתיק, שכתב כזה מחובר באנגלית, כתב עתיק, שזה נותן אפקט מאוד מאוד יפה. זה משהו שיהיה לי קשה להכין לבד, סתם דוגמה. זה אחד. יש דברים שאפשר להכין, לקנות אותם, זה בא בסיליקונים. אוקיי, סתם דוגמה, אני ככה אשלוף כמה דברים. אוקיי? יש לי משל משהו שהוא בכלל לא חותמת, בכלל לא חשבתי על פימו, שזה בעצם הפלסטיקים האלה, זה לרזן, אבל זה חופשי יכול להיות גם לפימו. אוקיי? אני סתם אקח עכשיו חתיכה.
זה שטוח, אז זה טוב לי לחותמת. חותמות צריך להיות דברים יחסית שטוחים, לא יותר מדי... אוקיי, אני רק ככה מראה. תראו, זה יופי. אוקיי? עכשיו, אין לי את זה. עשיתי עכשיו איזה חותמת ואני אראה את זה. את הפימו עצמו אני יכולה לשים בתנור, ואת זה עצמו יראה לי חותמת לפימוים אחרים. אוקיי? לפעמים אני יוצרת חותמת בשביל שהיא תהיה חותמת. הבנתם אותי? I hope so. אני אראה דוגמאות. אוקיי? אז יש לנו בעצם לעשות סיליקונים. איך עושים את כל הסיליקונים האלה? זה כמובן חומר שקנוי וזה מחול מאוד יקר. זה חומר מארץ שמאוד יקר וקשה למצוא אותו בהרבה מקומות. זה אפילו אני לא זוכרת איפה קניתי את זה, וזה חור בתל אביב. זה דברים יקרים של 200-300 שקל לפחות. אבל יש שיטה ביתית. איך עושים את זה? מבטיחה, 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 ממש בקרוב. אני אראה לכם, יש לפחות 4 אופציות בבית. חלק טובות יותר, חלק פחות טובות. ויש אחת שאני יודעת שהיא מאוד טובה, ואני אראה לכם את זה בהזדמנות. אני יכולה לתת לכם רק דוגמה אחת שהכנתי מזה. אוקיי, סתם דוגמה. הכנתי, קניתי את זה משהו לא בדיוק גבס, והכנתי את זה. אתם רואים את החומר הזה? זה חומר ביתי. וזה יוצא יופי. זה בכלל יועד למשהו אחר, לרזן. וזה שיטה מדהימה. אני אראה לכם. עכשיו, החותמות צריכים להיות דברים שטוחים. יחסית לא עמוקים. למרות שאם עכשיו בא לי לשים, אתם רואים את וואו. מדהים. אפילו לא חשבתי על זה. קודם יכלתי לשים ברימון שלי פנים. שזה גם יכול להיות פתאום, כמובן לצבוע את זה, וואי זה יצא יפה, לצבוע את זה, אתם רואים, אני כרגע קצת קופצת, אני מקווה שהאור ששמתי עוזר, בלי האור זה ככה, עם האור, זה אור מהפלאפון, אתם מאמינים? אני צריכה לקנות פה משהו יותר, משהו קצת יותר טוב, אבל בינתיים, אוקיי? קצת צובעת את זה שתוכלו לראות איזה יופי, זה יכול לראות טיליון, זה יכול להיות כאילו משהו רומי, אני יכולה לצבוע את זה אחר כך בקרם לבן, כאילו שזה איזה משהו אתר מעתיקות שמצאתי, רומאי כזה, חצי גו פנים, משהו יווני, איזה יופי. בכלל איזה... לא חשבתי על הפנים האלה, פתאום שלפתי אותם. אפילו יש לי בבית דברים שאני לא חושבת עליהם. זה יכול להיות יופי של סיכה. איך שזה? תראו איזה יופי. מדהים. אני יכולה להפוך את זה, אם זה היה עכשיו הגיוני, אני יכולה לעשות את זה המון המון דברים. עומת אני אסביר על זה רגע בצד ועל כל מה ששמתי פה, אני אסביר עוד מעט. אוקיי? אז איך עושים את זה? ממש בקרוב. זה אחד הטובים בשיטות ה... הביתיות. זה בעצם סוד גדול ולא סוד בכלל. עכשיו, אז אתם רואים, זה אופציה אחת לעשות עם זה דברים. אני אראה לכם עוד מלא אופציות. איך עושים חותמות, אוקיי? אני לוקחת קודם כל את הפימו. כרגע לקחתי סתם פימו שעריות, אוקיי? במקרה הזה הוא סגול. יש לי פה דוגמה שהכנתי קודם, אמרתי לכם, נהרס לי הווידאו. אבל יצא לי ממש יפה הלב הזה. אוקיי? ממש יפה, זה יכול להיות יופי של תכשיט. רק שנייה, האור הזה דווקא, לא יודעת אם הוא כל כך עוזר לי, כמו שהוא מפריע לי. ככה אם הייתי... ככה, אבל אין לי... זאת האמת, זה קצת מציק לי האור, אבל איך אני אעשה את זה? אולי אני אשים את זה ככה. רק שנייה. אני מנסה איזה משהו. לא. רגע. נראה אולי ככה. טוב. לקחתי איזושהי חתכת פימו, כרגע רק בשביל הדוגמה שלי. אוקיי? ובעצם אני רוצה לעשות חותמות. חותמות אפשר לעשות מכל מיני דברים שיש לי בבית. זה יכול להיות מסמרים, כל מיני חותמות, זה יכול להיות כל מיני דברים כאלה. אוקיי, זה יכול להיות כל מיני ברזלים, תכשיטים ישנים, טבעות. זה אני לקחתי חרוזים עם צורה יפה ואפשר לעשות.
כל מה שעולה על דעתכם, באמת יש כל כך הרבה, אין לזה אפילו איך להתחיל. זה למשל הספירלה כזאת. אוי, נפל לי המצלמה. רגע, ככה. נו, זה שיטות של פעם שלא הולך לי. קריזה, רגע. לא, זה לא הולך לי. רגע, אני אחזיר את זה אולי לפה. קצת, אוקיי? זה מסנבר אותי פשוט. ככה, אוקיי. כל מיני הספירלות כאלה שזה נותן ייצור מאוד יפה. הספירלות זה מאוד מזכיר את מה שהכנתי פה. אני מוציאה את האור. מצטערת, אבל זה עושה לי, נראה לי יותר גרוע. וואי! סנבר אותי. אוקיי. אפשר מטבעות אמיתיות, מטבעות עתיקות, מטבעות בכאילו, אוקיי? אפשר צורות של פרחים, לפעמים אפשר לקנות את זה. אתם יודעים איפה יש הרבה קשקושים זולים? כל הדולר סטור, מק סטור, דברים, אפילו הפלסטיקים, הפרחים האלה, כל מיני דברים כאלה שאפשר לעשות. כמובן אפשר לעבור על זה עם המערוך, אוקיי? עכשיו, לפעמים זה נדבע כמו פה. קודם כל, שהפימו חם, נקרא לזה, או כבר רך, מאוד קשה לעשות. שמים קצת במקרר שזה בסדר, עושים משוטחים, שמים במקרר, שמים מים, טיפה מים, אוקיי? טיפה מים על הפימו, או על החפץ, טיפה מים, זה מפריד. קודם כל, זה יפריד את זה, וזה יצא הרבה יותר קל. אוקיי? מים עושה גורם שלא ידבק, וזה עדיין לא הורס את הפימו. לא הרבה, ממש טיפ-טיפה עם האצבע. אפשר לקחת חרוז שיש בו עיגולים כאלה ולעשות ככה. אוקיי? כל מיני ברגים, יש להם צורה מגניבה. כל מיני דברים. אפשר לקחת גם, נהיה לי בלקאוט. חמסות ישנות, אוקיי? למשל, יש לי חמסה ישנה. כל מיני דברים. אוקיי? כל מיני צורות. עכשיו בא לי לעשות עם זה משהו. אני לוקחת מכל מה שעשיתי, תעשו חופשי, איזושהי צורה. ואני לוקחת את האזור הזה, הוא יצא לי יפה, אני נורא אהבתי אותו. נגיד בצורה ה... ניקח רגע. בואו נעשה פה עוד כמה דברים יפים. שייתן לי איזה עיצוב. אפשר לחשב, לעשות דברים שאנחנו יודעים שייצאו לנו מגניב. סתם דוגמה, לוקחת פה וחותכת בצורה לב, כמו שעשיתי כאן, או לא משנה. השאר נגיד פחות בא לי עליהם, אפשר להוציא מזה כמה צורות, אוקיי? יש לי פה יופי של עיגול. אני לוקחת את הצבעים שלי, מי שלא הסברתי שאפשר עם פחמים, שמגרדים טיפה פחם וצובים, אפשר עם האצבע, אפשר עם מכחול, קצת שמים, בצורה הזאת, עכשיו זה יכול לראות מטבע, זה יכול, אפשר לעשות עם זה מטבע, לעשות תיבת מטבעות, אז אנחנו רוצים מזהב, עכשיו אפשר לצבוע את זה ממש באקריליק, אחרי שזה מתייבש אפילו, ממש ממש בזהב, אוקיי, לצבוע. יש, זה אפשר גם בדרך כלל אחר כך צובעים, אבל סתם בשביל בשביל האפקט. אפשר לעשות המון המון דברים, וזה עוד לפני ששמתי בתנור. שוב אני אומרת, אני גם מאוד ממליצה, שימו לב, מאוד מאוד חשוב וממליצה, עדיף לקנות טוסטר אובן קטן, יד שנייה, לא יודעת מאיפה. לעשות את העבודות שלנו פחות טוב בתנור הביתי. לי עדיין אין את הטוסטר אובן, אבל אני כן צריכה לקנות דבר כזה. או להשיג יד שנייה, אני ביקשתי אם מישהו זורק. תראו איזה יופי. פשוט יפה, יכול להיות לעשות עם זה המון המון דברים, כמו שאתם רואים. זה למשל משהו שעשיתי גם איזה מין עיצוב כזה. אני עוד אסביר על זה בווידאו אחר. אפשר לשים על זה כל מיני עיצובים. ולקשט ספר, יומן, קופסאות ישנות, איזשהו משהו כבר אצלכם שלא בא לכם, אפשר לחדש, לעטוף בפימו ולחדש, לעשות מראות. בסוף הוידאו אני אראה, מקווה שאני לא אשכח, אני אראה כמה דוגמאות שצילמתי שאנשים עשו. אפשר עוד שיטה מגניבה,
זה בעצם, היום באתי, אתמול יותר נכון, באתי לזרוק, סידרתי את הארון שלי של הכלים, ובאתי לזרוק כמה צלחות, ומצאתי צלחות שיש להם עיצוב. אפילו בזה, אפשר אפילו על סכום, ידיעות של סכום יש עיצוב, על תמונות כאלה יש עיצוב, אפשר למצוא עיצוב על הכל. כמעט כל דבר, ברגע שחושבים על זה ומחפשים, פתאום כל דבר יכול להיראה מתאים. אני רוצה להראות לכם משהו שזה יוצא מקסים עם זה, ואמא שלי תמיד אני לוקחת לדברים. היא קונים לה כל מיני קשקושים והיא כבר לא אוהבת, היא מצידה של לזרוק הכל. אז היא קיבלה את הצלחת הזאת לחג עם המתקים, אני כמובן ישר צועקת שלי, כי אצלנו מי שצועק ראשון מקבל. אז אוקיי, לוקחת את זה, ופה בצלחות האלה יש המון המון עיצובים, המון המון עיצובים, זה פשוט מדהים. אני אנסה רגע, אני לא יודעת אם עוד רכשתם כבר מכונת פסטה, אבל זה בטח בטח יעזור. אוקיי, סתם דוגמה, אני הולכת לפה, שוב קצת מים לפני, אם אנחנו לא רוצים שידבק לנו, טיפ טיפה, יכול להיות שעכשיו זה ידבק, נחתך לי, בסה, טוב, קצת נחתך לי, רגע, אני אעשה את זה שוב, קצת מים, אפשר לשים כזה מגבון אפילו, לקחת מגבון, צריכה לקנות, אני שמה עם מגבון, אז זה קצת הופך את זה לרטוב, אוקיי? ממש להחתך הזאת, היא לא יוצאת לי טוב. כנראה היא לא מספיק טובה. אני אעשה עוד שנייה שוב. רק שנייה. טוב, זהו, יופי, יצא לי אחיד. עכשיו אני רוצה לקחת פה איזה משהו בעדינות, לא צריך חזק חזק אם אנחנו רוצים להשתמש בזה. איזה יופי. רואים אפילו בלי לשים את האפקונים. איזה צבע נשים, לא משנה, בעדינות. אוקיי. קצת לבן. אפשר בכמה צבעים, אני לא אשקיע עכשיו כי רק בשביל לראות, לוקחים את זה, מזה עושים צורה כלשהי, או ריבוע, או לב, כמו פה, אפשר כמה לבבות, זה יכול להיות עגילים, זה יכול להיות המון דברים, בעתיד אני צריכה להראות לכם איך עושים עגילים, זה ממש ככה, דק, קטן וחמוד, עושים בו איזה חור, כל הדברים האלה, אין לזה סוף. אוקיי? יש פה צורה מאוד יפה שאני אהבתי. אני רוצה להראות לכם את זה רגע. שזה גם, אפשר לעשות איזה מטבעות. זה גם טוב למשחק. בא לכם לעשות עכשיו מלא מטבעות מכסף ולשחק עם זה שודדים או משהו. זה למשל, נורא מזכיר לי מטבע של פעם. זה לוקחים את זה, לוקחים עגול. זה אפילו גדול, אפשר לקחת את העיגול הקטן יותר. אוקיי, אני שמה זהב. עכשיו, עדיף פימו שהוא כבר בצבע זהב, אם יש. זהב, קצת כזה, כל מיני. קצת נעקם אותו, אנחנו לא רוצים מטבע, הוא לא כזה ישר היה פעם. אוקיי? מטבע עתיק. כאילו... קצת נקרצ'ץ' אותו, כי המטבעות שהיו כזה, שהוא היה ישר, אבל טיפ טיפה שלא יהיה לגמרי ישר. אוקיי? זה בכיף. תמצאו כזה משהו אמיתי באדמה, תודיעו לי. קניתי אז גלאי מתכות, פעמיים השתמשתי בו, חשבתי שאני אמצא אוצרות. זה אולי שאני אטוס, אני צריכה לקחת את זה איתי. יום אחד. anyways, אז יש לנו פה, אפשר לעשות מטבעות, אפשר גם שוב, אמרתי לכם, לשים צבע אחר כך, עם ספרי, להפוך את זה. המון המון אפשרויות עם הצלחות האלה. יש עוד שיטה מגניבה, שיטת הבדים. לכל סבתא, וסבתא תתכונני, שהילדים הולכים לקחת לך דברים מהבית. שיטת הבדים,
או לקנות את זה, אני לא יודעת בדיוק איפה, אבל לפעמים שוב בשוק, במקומות כאלה, אתה יודע, יש תחנות האלה, תמיד שיש שם מציאות. המון שואלים אותי איפה קנית, איפה קנית, איפה קנית, אפילו איפה שואלים אותי איפה קניתי פימו. חבר'ה, פימו בכל חנות אומנות, כאילו יש פימו, זה הכי פשוט בעולם. ואם אתם לא יודעים, תשאלו את ההורים שלכם. אני בטוחה שאפשר גם בגוגל לרשום פימו איפה קונים בעיר שלי, ותראו איפה יש. צריך קצת לחפש. אני לא תמיד יודעת כל אחד בעיר שלו, בטח שלו, אני בקושי מכירה פה. אוקיי, לוקחים את זה. אני שמה, אוקיי, את הבת, ככה עושים דרך אגב המון צלחות מחמר, קרמיקה, שרואים כל מיני עיצובים, זה דרך אגב זה הבדים האלה, אוקיי? שמים את הכל על החמר ועושים צלחת. שימו לב לאיזה יופי, שוב אני מדגישה עם, עם ההפקה, אין לי, אם היה לי משהו יותר טוב הייתי מראה לכם, אבל זה מה שיש לי, אוקיי? פשוט מקסים. שוב, אפשר לעשות מזה המון דברים, כמו שאתם כבר יודעים. לוקחים את זה. ויש לי פה מה שתרצו לעשות עם זה בהמשך, או כמו שראיתם את הרימון, אפשר לעשות מזה פסיפסים ומלא מלא כאלה. עכשיו, אפשר לבנות כאלה מדי פעם משאריות, וזה ממש מגניב. ואז לחמם אותם בתנור, ואז לעשות כל מיני כאלה. ולך תדעו בעתיד למתי תשתמשו עם זה. פתאום בא לכם להשתמש, יהיה לכם כבר מוכן. אז אפשר לעשות עם זה כל מיני דברים כיפיים, ולעצב. הנה, רק מזה אני יכולה להפוך את זה כבר לאיזה תמונה יפה. רק ממה שעשיתי עכשיו. מהלבבות, מהעיגול. תראו איזה יופי, ותחשבו שעשיתם את זה עכשיו על איזה קופסה. כבר, בלי יותר מדי מעמד, זה כבר הופך את זה למאוד מאוד יפה. כמה זה פשוט וקל, כמה זה מגניב לעשות את זה. אני רוצה רגע. צילמתי בזמן שצילמתי. אחד הדברים שכבר אנחנו מדברים, זה משהו שהכנתי גם אתמול, עשיתי על זה מדריך אבל הוא לא יצא לי טוב. זה בעצם היה מין ניסוי חיקוי לעשות כאילו משהו עתיק שמצאתי גם ארכיאולוגית, תמיד רציתי להיות ארכיאולוגית. לצערי לא הלכתי ללמוד את זה כי הייתי טיפשה. תלמדו, חבר'ה תלמדו, תלמדו. התעסקתי בשטויות בגיל צעיר. לא לגמרי שטויות, אבל באמת היום אני מתחרטת שלא למדתי כמה דברים. גם אם אני לא עוסקת בהם, זה משהו שאני הייתי שמחה לחזור רק לאוניברסיטה, רק ללמוד את זה, ארכיאולוגיה ואת כל מה שקשור לעולם הזה. ובאמת, חושבים שאתם צעירים לעד, חבר'ה, הזמן רץ, זה פשוט מפחיד. ופתאום, פתאום אתם גדולים. פתאום! אתם לא יודעים מתי נעלמו השנים, וזה פשוט מטורף, ובאמת כדאי ללמוד, לטוס, אני לא אומרת שלא, אני טסתי פשוט המון, ואני לא אומרת שלא נהניתי ואני לא מתחרטת, אבל אני קצת מתחרטת שלא נכנסתי למסגרת לימודים מסודרת. למדתי כל מיני תחומים, אבל לא משהו מורכב לעומק. anyway, זה ככה קצת ממני. אז עשיתי את זה, ואני חושבת שזה יצא מאוד יפה, התכשיט הזה. הוא כאילו מראתי כאנשי המאיה, משהו מסתורי כזה. וזה נתן לי פתאום מזכירי לעשות את המקל של הארי פוטר. מגניב? אני צריכה לראות איך עושים את זה, להראות לכם. זה לא קשור לכלום, אבל פה עשיתי את המטבע הזה. זה מטבע אמיתי עתיק, שקניתי פעם באיזה מקום של עתיקות. ורציתי מזמן להפוך את זה. היה מטרה להפוך את זה לשרשרת. רציתי לעשות את זה משהו מצורפות שלמדתי, אבל לא היה לי איך בסוף, כי אני לא בירושלים, יש לי מקום בירושלים שאת יכולה לעשות. אבל אז עשיתי את זה בשיטה הזאת עם הפימו, שמתי פימו עם מתכת כזאת שהייתה לי, אפשר גם בלי, אבל עם המתכת, ועל זה עוד פימו שידבק חזק, ואני חושבת שזה יצא ממש ממש מיוחד. עוד משהו קטן שאפשר גם לעשות את אלה, להגיד, יכלתי לשים פה איזה חתיכה לספר עתיק. בעצם זה הספר הזה העתיק, אני ברור שאני מדריך על זה, כי זה מיוחד. אפשר לעשות כל מיני ספרים, כל מיני גדלים.
כמו שאתם רואים, יש פה ממש ממש את כל האלמנטים הקטנים, כאילו גם אור ישן, וזה בעצם הסיפור שאינו נגמר. אני מאוד אוהבת אותו, והפכתי את זה למין שרשרת מגניבה כזאת. מאוד מאוד פשוט. איך עושים את כל השרשרות וכל הדברים האלה? זה בסרטון בנפרד. כי פימו הוא נכנס להמון תחומים, אמרתי לכם. הוא פשוט נורא גדול. יש כאלה עושים מזה רק תכשיטים. יש כאלה עושים מזה תמונות. יש כאלה עושים מזה פיסוק. כאילו באמת הוא מורכב. ואיך בונים את התכשיט עצמו, ואיך מחברים את כל החלקים. יש המון סוגים של חוטים. אז זה באמת משהו בנפרד לגמרי. אוקיי? עכשיו עשינו את כל זה. יש לי גם את זה שהוא יוצא מאוד מאוד יפה. תחשבו רגע, יש גם את זה פה. תראו זה יופי, זה פשוט כזה מגניב הכל ביחד. נעשה עוד תמונה. צילם? אוי, רק שלא מחקתי, כמו קודם. אני מקווה שזה עוד מצלם. מה עוד? איפה אין לי עוד חטפים? זהו. יש אופציה לקחת כאלה, לעשות, להכין כלים. אפילו מתקן לטבעות, דרך אגב, זה מאוד דומה. פעם ראיתי שעשו מתקן לטבעות ונורא רציתי, ואז אמרתי, רגע, למה אני מתענה? אני פשוט יכין כל מיני כאלה, לוקחים את הטבעת ושמים, כמובן זה גדול, סליחה, זה שמים ככה, קודם כל זה קצת גדול, אני צריכה קצת לסדר את זה, עושים יותר גדול ואז שמים את עושים איזה מתקן חמד לטבעות, רק שתדעו. עכשיו לוקחים את הדבר הזה, אוקיי? נגיד עכשיו אני יכולה לעשות בשני דרכים, אני יכולה לקחת את זה ו לשים פה בפרח, אוקיי? לשים פה בפרח, אוקיי? להוציא. כמובן זה ידבק לי כרגע, רוב הסיכויים. אני הייתי צריכה לעשות את זה אפילו מורח, אבל כמובן זה לא יצא לי הכי טוב. אופסה. לשים מים, לשים במקרר, אוקיי? אם זה רך כמו שלי כבר, לשים במקרר. נו, נדבק. ויש לי בעצמו, יש לי כבר חותמת, או אפילו סוג של, של משהו ששוקע, של לעשות עוד. אבל אנחנו רוצים חותמת שתהיה בולטת. זה חותמת פנימית, וזה חותמת חיצונית. הבנתם? אתם מבינים את ההבדל? אוקיי. אז אנחנו רוצים לעשות את זה, אוקיי? ולשים, אני אעשה את זה שוב רגע. עשיתי ככה עכשיו מקל, אוקיי? עשיתי מקל. אני לוקחת את זה, אני אעשה את זה שוב פשוט, לוקחת את זה קצת, יש על זה מלא פימו, לוקחת את הצורה שאני רוצה, או אפילו ממציאה צורה. אני עכשיו רוצה לעשות צורה כזאת, של מלא כאלה. זה החותמת שלי. שיצא לי כל מיני כאלה. פרח, לא יודעת, מה שתחליטו, אתם ממציאים את החותמת. דרך אגב, זה עוד שיטה שאני, אוי, איפה זה? לא ראיתם. עשיתי מלא חורים, אוקיי? בא לי שזה יהיה החותמת שלי, אוקיי? לוקחת את זה, שמה את זה פה. בעדינות כמובן, אנחנו לא רוצים להרוס את החותמת. אוקיי? וזה שמה בתנור, ואז עם זה אני עושה חותמות. כמו שעשיתי פה את אלה. כמו שעשיתי את... איפה זה? הראיתי לכם, נכון? איפה ברח לי? או את החמסה. אוקיי? אני יכולה לעשות את זה. חותמות. אתם לפעמים, לא מהאלמנטים שקניתם, או שמצאתם בבית, או מכינים את החותמת מהפימו עצמו. אוקיי? אתם יוצרים חותמת. אני עכשיו רוצה לעשות, אני ככה עוברת חד חד חד, אני עוברת לזה, אני עכשיו רוצה ליצור פרח. אין לי פרח, אני יוצרת פרח, אני עושה עיגול, עלים, סתם אני עושה משהו מהיר. הנה עלים. עלים. אוקיי? יצרתי פרח מהמם והשקעתי. אני שמה את זה בתנור. עשיתי את זה. ואז הפרח עצמו הוא יהיה חותמת לדברים האחרים. אני בניתי אותו. אוקיי? זה עוד אופציה. אופציה שלא הראיתי. הראיתי אבל לא לעומק. אני רוצה להראות לכם. אפילו חמסות. חמסה מוכנה, אוקיי? לוקחת את זה. יש בעיצוב. תראו איזה יופי.
אני אדגיש את זה עם הצבע. אתם רואים, היה פה עיצוב יפה. הבנתם נראה לי את הפואנטה. אפשר בכלל לעשות את החמסה הזאת. יפה. ופה, פה עשיתי למשל מלא גלגולים כאלה. אוקיי, זה בדיוק, זה מפימו, זה הכנתי חותמת מפימו. שאני רוצה לשים עכשיו, אני אקח את זה, אני אשים את זה, ויוציא. אוקיי? ויהיה לי את החותמת. זה הכנתי מפימו, כמובן זה פשוט כבר אני צריכה לשים פה מים, זה כבר נורא נורא דביק. איפה החותמת הטובה שלי? העיגול הזה, הספירלה, לא מוצאת אותה עכשיו. פה למשל אני יכולה לקחת חרוזים, אוקיי? חרוזים עם צורה, לגלגל, חותמת, תכשיטים ישנים, חותמת, כפתורים, כל מיני מתכות שקניתי. אני צילמתי, אמרתי, בחנות הזאת, וכל הווידאוים לא יצאו לי בדיוק כמו שקודם. כוכבים, קניתי כמה כאלה שמוצאים אפקט מאוד יפה. זה בכלל למשהו אחר, וזה חותמות לכל דבר. שמים, עושים. אני יכולה להכין מזה ולהפוך את זה לעוד חותמת אם בא לי. עלים, אפשר לקחת עלים באמת מבחוץ ולהעביר אותם. עלים מבחוץ. הנה הספירלה, אני לא יודעת איפה הקודמת שלי. עשיתי מזה מלא. הספירלות האלה נותנים אפקט מאוד מאוד יפה. אין מה לעשות. חמסה קטנה. כפתורים. פרחים. אוקיי? בקיצור, נראה לי הבנתם את הפואנטה. בדים, אמרנו, חלקים, כפתורים. כל מה שעולה בדעתכם יכול להפוך להיות חותמת. אפשר גם לשלב עוד אלמנטים, לשים מתכות ממש. נגיד, יש לי איזה משהו. יש לי פה איזה משהו שעשיתי עם זה, מאוד נחמד. אפשר גם, יצא לי כזה את הלטאה הזאת. תראו איזה חמוד. לא יודעת אם אתם. אפשר ליצור, לפסל משהו ולהפוך את זה. כאילו, יש המון שלבים להגיע למה שאתם רוצים. אוקיי. אוקיי? מלא, מלא, מלא רעיונות. אני לפעמים מוצאת חגורות ישנות וכל מיני דברים ואפזמים. הופכת את זה לחותמות. או למשהו. תראו מה הולך פה. אם אני אשים עכשיו טיפ טיפה את האבקנים האלה, אנחנו נגלה פה מלא דברים מגניבים. אוקיי? הבנתם? נראה לי שהבנתם. אין סוף לרעיונות, אין סוף לזה. זה למשל קופסה של החותמות. במקרה הזה זה ממתכת. אני לוקחת, אני יכולה על זה, על זה ממש לבנות את העיצוב מהמם. שיהיה לי אוקיי הופך את הקופסה הזאת למשהו אחר לגמרי. כמובן שמים קודם כל על הקופסה חתיכת פימו הגדולה, לא צריך אבה, כי אם לא זה לא ידבק, זה לא ידבק טוב. אפשר לעשות טבעות יפות. תחשבו איזה טבעת. או איזה לב. כמובן צריך להוסיף לזה קישוטים ולסדר ולעבות את זה וכל מיני דברים. תכשיטים, זה כמפתחות. המון המון דברים, כמו שאתם רואים. זהו, אני מקווה שהפעם יצא טוב הווידאו. אולי שכחתי משהו, כי לעשות את זה הרבה פעמים מאוד מאוד קשה. אני רוצה לראות לכם משהו בסטייל של מלא מלא דברים, עוד שתי דברים ובזה זה נגמר.
אני רוצה להעריך את הוידאו, זה משהו שהכנתי, אני כבר לא זוכרת אם הראיתי את זה או לא, אולי ממזמן, או באחד הוידאו אם אני כבר לא זוכרת, אבל פה יש לי המון המון אלמנטים, כאילו מלא דברים, בדים ומסמרים ו- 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 ומשחקים ועץ וברגים ו... זהו של שעון שהיה לי ולא צריכה, מפתחות, עטבים, כמו שאתם רואים, פרחים, דברים שחלק קניתי וחלק לא, פלסטיקים, חרוזים, ברגים מלא פה, בדים, כל מיני אלמנטים, גומיות, קשקושים, רשתות, אתם רואים? וזה עשיתי בזמנו. זו אומנות שאני לא זוכרת את השם שלה. עושים מהדברים האלה דברים, זה כאילו כלום לעומת מה שאנשים עושים שם בחוץ. באמת, בא לי יום אחד, אני יכולה להחליף את הצבע, לרסס קצת בזהב, לשנות, זה לא יפריע. אבל אני כבר לא אגע בזה. זה אני ואבא שלי. זיכרונו לברכה. הנה פה למשל, שוב, אם אתם רואים קופסאות, תתחילו לאסוף, לא לזרוק חבר'ה, לא להגזים גם, אבל קופסאות שנראות טוב, ממתכת, למשל זה פעם עשיתי גם פה איזה עיצוב, אבל היום אם לא היה לי את העיצוב הזה, הייתי עושה עכשיו על זה משהו אחר לגמרי, כמו שאתם רואים. אפשר לעשות על זה את כל האומנות הזאת, כאילו אפשר לעשות את זה על מראות, או אפשר לעשות את זה על כל מיני דברים, אני עוד מעט יראה כמה תמונות. אז הרבה דברים שבאים לזרוק לפעמים, לא חושבים שזה יכול להיות אומנות, שזה יופי של דברים שאפשר להפוך אותם לאומנות. אני תמיד מסתכלת על מה של הקופסאות, על דברים, כזה יש לי בלגן עם מלא דברים. לא צריך להגזים כמוני אולי, אבל תפתחו את העיניים ופתאום תראו שכל דבר הוא יכול להיות טוב לאומנות. באמת. נחזור פה את כל הדברים, כי יש לי נטייה ללכת לאיבוד. כל הקשקושים האלה, בכל חנויות יצירה של אומנות, של קשקושים של בית ספר, אפשר למצוא את זה. באמת זה מאוד יפה. אני שוקלת אם להשאיר את מה שעשיתי או לא. זה יפה. זה כבר נהרס. זה חמוד. אני כרגע יערוס אותם. אני יכולה לעשות אותם שוב. זה בשביל הדוגמה אולי את זה. זה גם אני יכולה לעשות שוב. זה הלב יצא לי טוב. אני אולי אשאיר אותו. יצא לי מיוחד. אני רוצה להראות לכם עוד אחד חמוד לפני שאני מראה. הבדים האלה של השולחן, דרך אגב זה חד פעמי כזה שקונים בחנויות וחותכים, אפשר לבקש חתיכה קטנה, שאריות. אני למשל רציתי לעשות פסיפס, פסיפס מזכוכית, מחרסינה. הלכתי לקנות חרסינה ולא מצאתי א' את מה שאני רוצה, וב' אם היה נורא יקר לכמויות קטנות, אמרתי מה, אני השתגעתי עכשיו? אז אמרתי מה, עכשיו אני יכולה לשבור דברים בבית שאני לא צריכה. אבל אז אמרתי, יש להם שיפועים. ואז הלכתי לחנות חרסינות, ממש שקונים לבית לחרסינות, כמו זאת, על מה שאני עובדת. וביקשתי שעריות. גם לקנות אפילו לא שעריות, כמה חרסינות צבעוניות, לשבור אותם, ועשיתי תמונה מאוד יפה, אני אולי אראה לכם את זה בהזדמנות. את זה פה שמים. גם פה, באים עם זה, עם הגלגלת. זוכרת שלקחתי לאמא שלי את זה, היא כעסה עליי. היא רצתה את זה, אמרתי, לא, אני צריכה. איזה יופי. אפשר מזה לקחת כמה חתיכות, אפשר לקחת יומן, אוקיי? יומן שאתם לא רוצים, מחברת שאתם רוצים שהיא תהפוך להיות המחברת המיוחדת שלכם, או איזה משהו. כמובן לשים את זה בתנור, עוד לצבוע, לעשות יפה, תרים תרם, ולשים את זה על המחברת. ככה, איך שזה. או לבנות עוד קצת אלמנטים, אבל תראו איזה יופי. ושימתי לב שיש פה כמה צבעים. לקחת, אם זה שאריות של פימו, פשוט, אפשר לקחת שאריות מכוון, וגם שיהיה לנו גוונים בתוך הפימו עצמו, ואז לשים, זה למשל, אוקיי?
פה יש לנו תמונה שמישהו יצר מפימו, אתם רואים, עשו את זה כזה גבוה, תלת ממד, עשו כל מיני פרחים, שמו, ייבשו את זה בתנור כמובן, שמו חומר אחר, פימו, לא יודעת מה השתמשו פה, שמו את זה על זה, הוציאו, וזה הפך להיות לחותמות שתשתמשו בעתיד. יש פה מאיזה חומר, נראה לי שזה מחמר לפי דעתי, שעשו פה. חמר הוא בעייתי, אם אין לכם איך לשרוף אותו, וזה לא בתנור בבית, זה בתנור מיוחד שהופך לקרמיקה, אז לא כל כך שווה לעשות, אבל עם דס. דס יכול להיות יופי להכין חותמות בשביל ליצור. ממש, דס, אם היה לי הייתי מראה. זה, הנה עוד דוגמה, שמישהו עשה פה תמונה, אוקיי? מפימו, מכל מיני חלקים שהוא עשה, וזה לא בעיה לעשות תמונה כזאת. זה לא כזה מסובך, לעשות ריבועים, משולשים, קצת נקניק, צורות, אוקיי? והוא עשה לו, את זה הוא עשה בחומר הזה לפי דעתי, אמנם, אבל הוא יצר לו, וזה יהפוך להיות לחותמת עתידנית. עכשיו, אם אתם עושים חותמת, תשקיעו, טיפה עם מחשבה, מה אתם רוצים שיהיה לכם. הנה פה, הנה עוד רעיון. זה תמונה בלי כל קשר, מפימו, זה כאילו שמים פימו, ואז לוקחים פימו ועושים כל מיני. זה לא פשוט כמו שזה נראה, אני ניסיתי. וזה עצמו יכול להיות גם חותמת, גם תמונה וגם להפוך את זה לחותמת. אוקיי? זה בדיוק מה שהוא עשה, את האמת. תרים. זה למשל תמונה מאוד יפה, שעשו מחותמת, מחותמות וצבעים שונים וקישטו, עכשיו יש צבעים מיוחדים לזה. שאין מה לעשות, יש פה השקעה כספית. אבל אני מראה לכם שיטות ביתיות, אוקיי? שזה הכוונה, שלא לבזבז הרבה כסף. עכשיו יש חותמות, אלה גם חותמות שנראות לי קצת מקצועיות. יש את החותמות המקצועיות, זה בא בכל מיני וריאציות, זה בא מעץ, זה בא מסיליקון, זה בא מכל מיני בדים כאלה, שקופים, פלסטיקים. יש חותמת היחידה שהייתי רוצה לקנות, זה עם הכתב. שאת זה באמת קשה להשיג או להכין בכלל, לעשות כזה, זה קצת נראה לי קשה. אבל כל הצורות וכל האלמנטים אפשר למצוא את זה בדרכים אחרות. צדפים מהחול, לאסוף, הנה יש לי פה איזה צדף, some place. אני נבאתי את החות, מצאתי את זה בשוק הפשפשים, חותמות כאלה של פעם, אבל לא כל כך נותן את האפקט, פחות אהבתי. משהו שאני רוצה להראות לכם זה זה. זה משהו שאני רוצה לעשות, זה תמונה, מראה. אתם רואים? מראה. ועשו פה מלא חותמות, וזה חותמות מאוד בסיסיות מה שיש פה. אין פה משהו, כוכב, פרח, עיגול, קחו מפתח של פעם, תעשו. אם לא אפשר לקנות מפתחות של פעם, כאילו, בכאילו. שמש, דברים מאוד פשוטים. וזה יופי של מוצר. הנה פשוט, לוקחים סיכה, אוקיי? לוקחים סיכה, שמים אבקנים מזהב, האיפור הוא סבבה, אבל האבקנים האמיתיים עושים את האפקט האמיתי, אין מה לעשות. ואחר כך לקחו את זה וחתכו. ואז בעצם יש לנו, רק שנייה, ליבי שנייה עד בסרטון. ואז בעצם יש לנו שלוש מלבנים כאלה. זהו, אני מקווה שאהבתם, יש פה המון רעיונות, ותיצרו ותשלחו אליי. אז התראות גם ליבי בטלפון, תגידי ביי. ביי, לא שמו, רגע, תגידי ביי. ביי לכולם. ביי, בדיוק בסוף של הסרטון, מעולה.